מה קורה חברים? קבלו סרטון מגניב שצ'ינו ואני הפקנו לפריים סושי בר. כל מי שהולך להגיב פה הולך להיכנס להגרלה על שוברים לארוחה זוגית בפריים סושי בר. בואו נצא לדרך. מה עכשיו הצלם הזה? יואו חבר, שתי דקות, נו מה, תן לי להתארגן, נו באמת. אוי, נו מה? אני רעבה, בא לי המבורגר. אני בא לי סושי. יודעת מה? יש לי פתרון לזה. תביא את הטאבלט. פריים, סושי. זה לא רק סושי. בא לי סושי פריים. מעל 100 סוגים של סושי, מוקבצים אחושלוקי, קוקטיילים על ההלם, מתבלים על הלחם. פריים זה לא רק סושי. בא לי סושי פריים. תפריט שף דינמי, קינוחים זה ימי, ים פינוקים חינמי, משתגעים מהטעמים, לא נעים נעימה, אבל פריים טעים נעימה. פריים סושי אנד שף בר, מנחיתים עליכם ים של טעמים. בא לי ג'ינג'ר.